כך נראתה זירת הפיגוע לקראת השעה 1 בצהריים. מחבלים פתחו באש תופת מרכב חולף לעבר אוטובוס שהסיע חיילים בבקעת הירדן. אנחנו מקבלים דיווח במוקד על ירי שמתבצע לעבר אוטובוס. בשלב הזה אנחנו מזניקים כוחות למקום, ואז אנחנו מגיעים לזירה ורואים אוטובוס שנפגע מירי וחיילים פצועים. בתיעוד הזה נראה רכב הטנדר ובו המחבלים עוקב אחרי אוטובוס החיילים, ואז יוצא לעקיפה. הירי יגיע דקות ספורות אחר כך. במהלך הפיגוע, הלוחמים שהיו באוטובוס הגיבו באש, דבר אשר צמצם את הסכנה ליושבי האוטובוס והבריח את המחבלים. נהג האוטובוס שנפגע קשה מהירי הצליח לבלום ולעצור בשוליים. מלווה הנסיעה שישב לידו נפצע באורח בינוני. עוד 5 נוסעים נפצעו משברי החלונות. מפקד מחלקת טירונות פתח באש מהאוטובוס לעבר המחבלים. במהלך סיור שגרתי אנחנו מקבלים דיווח בקשר על ביצוע ירי לכיוון אוטובוס, פיגוע ככל הנראה, סמוך ליישוב בקעות. אנחנו מבצעים פניית פרסה, חוזרים חזרה למקום האירוע, נוסעים לכיוון, ו5 דקות אחרי אנחנו מגיעים לאוטובוס. אנחנו מזהים את העמולה, מזהים את הכוחות, יורדים מהאוטו, מנסים להגיש סיוע. הפיגוע קורה כאן על כביש 60 לא הרחק מפקעות, כאשר רכב ובו 2 מחבלים נוסעים במהירות אחרי האוטובוס. בשלב מסוים, ממש במקום הזה, הם עוקפים את האוטובוס ומבצעים ירי, אש תופת, לערב האוטובוס, בעיקר על חלקו הקדמי. בזכות תושייה רבה של הנהג שעוצר בשוליים, הירי נפסק. המחבלים הצליחו לפגוע בנהג האוטובוס, גם באחד הנוסעים שישב בפנים באורח קשה מאוד, והמחבלים בשלב הזה יורדים מהרכב שלהם ובעזרת בנזין מנסים להציט את האוטובוס. הניסיון הזה קשל. מיד לאחר מכן הם נכנסים לרכב ונמלטים. מה שקרה היום זה פעולה הירואית של נהג אוטובוס, כאשר הוא חוטף צרורות של 30 כדורים לפחות, וכשהוא קלט את הנושא הוא ירד מהכביש, עצר את האוטובוס עם הנזקים הגופניים, עם הפציעות. מצלמות האבטחה תיעדו את רכב המחבלים שעלה באש במהלך ניסיונם להימלט. כאן נראה הרכב נשרף בעקבות התלקחות בקבוק תבערה. 2 שוטרי סיור באו למקום ועצרו 2 מחבלים בנועל מעצר חשוד. חשוד נוסף הצליח להימלט. כאן כבר אנחנו נמצאים בזירה שבה נתפסו 2 המחבלים. כאן ממש לא הרחק מאחוריי. וכאן הוקם חפק עם הרבה מאוד כוחות של המשטרה והצבא. אפשר לראות את 2 הנשקי ה-M16 ששימשו את המחבלים לביצוע הפיגוע. כאן מצאו גם טלפון של אחד המחבלים שגם נלקח לבדיקה, כי חלק מאותה חקירה על זהות המחבלים, כדי לנסות להבין מאיפה הם הגיעו ומה התשתית, אם בכלל, שבה הם יצאו לבצע את הפיגוע. פצועי הירי פונו לבתי החולים כשהם בהכרה מלאה. 4 חיילים, פגשתי את כולם עכשיו, דיברתי איתם, מצבם טוב, פצועים קל. בעיקר רסיסים וחבלות קלות, כולם דיבורים מההורים שלהם. המחבלים תושבי ג'נין נלקחו לטיפול בבית החולים והועברו לחקירת שירות הביטחון הכללי. במערכת הביטחון מזהים עלייה דרמטית במספר פיגועי הירי ונערכים לגל הסלמה נוסף.